ברוכות הבאות להדרכה שלי. זה מתאים להדרכה עבור מי שמתלבטת, לא יודעת מה הדבר שמתאים לה, או לילד שלה או למשפחה שלה. זאת הדרכה שהיא נטו כדי שאת תביני מה שיטת הליווי המתאימה לך, ואיך לתפור את המסלול המהיר ביותר להחזיר את הניצוץ להורות ולהשתלט על גידול הילדים והחינוך שלהם. זאת בחירת הדרך המדויקת ביותר עבור. על מה נדבר היום? על כל מיני תהליכים שקיימים בשוק. על אומנות קבלת ההחלטות, על מתודת הפעולה, איך לדעת אם זו ההחלטה הנכונה, ואיך להיות עם יד על הדופק במהלך הדרך. למה אי קבלת החלטה זה גרוע עבור המשפחה שלכם? זאת אומרת, להישאר באותו מקום ולהגיד אני אקבל החלטה, אני אקבל החלטה, אני אקבל החלטה, לא תקדם אתכם לשום מקום. אי קבלה של החלטה זה הרבה יותר גרוע מלקבל החלטה שכן או לקבל החלטה שלא. כי בעצם קבלת ההחלטה יש הבנה של מה אני צריכה כרגע. זאת אומרת, בין אם החלטת שכן או שלא, זה מעולה. את יודעת למה כן, את יודעת למה לא. אם את בוחרת שלא לבחור, זה לא מקדם את המשפחה שלכם לשום מקום. זה גרוע. אתן לא בדרך לשינוי, אתן לא בדרך ליעד שאתן רוצות להגיע אליו, שזה יעד שהוא משפחה רגועה ותא משפחתי בטוח ושלב ורגוע, להיות עוגן עבור הילדים שלך. כל הדברים האלה לא מתקבלים ברגע שפשוט גוררים וגוררים וגוררים, ואולי מחר ואולי מחרתיים ושום דבר לא משתפר. אז ברגע שהחלטנו לא להחליט, אז יש נזק בכמה אזורים מהותיים. אחד, זה פיתוח הרגל הדחיינות והעצמת הכוח שלנו. זאת אומרת, אנחנו מתרגלים שלא להחליט, אנחנו דוחים למחר, דוחים למחרתיים, כמו שאמרתי לפני רגע. מפתחים הרגל. כשאנחנו דוחים כל דבר, אנחנו מוצאים את עצמנו בכיבוי שריפות. הנה, מחר אני צריכה לעשות את זה, אופס, חבל שדחיתי את זה עד עכשיו. זה משאיר אותנו באיזשהו מקום של בינוניות. זה גורם לנו לכבות שריפות כל הזמן ולא להתעסק במהות. דבר שני, בחירה אקטיבית להישאר באותו מקום. אנחנו נשארים באזור הנוחות שלנו, אנחנו לא יוצאים מאזור הנוחות. באזור הנוחות כל הזמן יש לנו מחשבות של סיכונים, שאל תעשי את זה. הראש שלנו תמיד יבחר את המקום הבטוח שהוא מכיר, והוא לא יעז להגיד לנו תצא, תראה מה יש בחוץ, תצא החוצה, תצא מאזור הנוחות שלך. במיינדסט שלנו אנחנו כל הזמן נרצה להישאר באזור הנוחות. התפקיד שלנו להגיד לעצמנו, אזור הנוחות כרגע לא מפתח אותי כמו שהייתי רוצה, לא מפתח את המשפחה שלי כמו שהייתי רוצה, זה לא מתאים. דבר שלישי, פספוס של גדילה והתעצמות. כשאנחנו בוחרים שלא להחליט, אנחנו נשארים באותו מקום, אנחנו לא יכולים להגיע למקום של שינוי, של גדילה, של תעצומות נפש, של התגברות על אתגרים. אנחנו נשארים באיזושהי בינוניות. אנחנו תמיד רוצים לשאוף קדימה. דבר רביעי, הפסד של חיבור ותקשורת. אם כרגע את לא יודעת איך לבסט את הרגשות שלך, אם כרגע את לא יודעת איזה כלים לתת לילדים שלך כדי להתמודד עם עצבים, זעם, ריצוי, חוסר ביטחון, חוסן נפשי, את לא מצליחה לתת להם את הכלים הנכונים, יש לך פה בטווח הרחוק הפסד של חיבור ותקשורת. ברגע שתצליחי לתת לילדים שלך את הכלים, לא משנה באיזה נושא, הרווחת חיבור, הרווחת תקשורת, הרווחת זמן איתם. דבר חמישי, הפסד של זמן ואנרגיות שעולה לכם כסף. כשאת בוחרת שלא להחליט, את ובן זוגך בוחרים של להישאר במקום, אתם מבזבזים המון זמן והמון אנרגיות ולכבות שריפות. בסופו של דבר זה יעלה לכם כסף וטיפולים רגשיים וטיפולים זוגיים. לטווח הרחוק
זה פחות כלכלי להחליט שלא מקבלים החלטה, אוקיי? יש המון השפעות על התא המשפחתי שלנו שלא מתנהל כמו שהיינו רוצים שהוא יתנהל. אז בטווח הרחוק דווקא זה יעלה לכם יותר כסף. מצד שני, איך אפשר לגבש החלטה מהירה ונכונה? דבר ראשון, לבדוק שהצעד שנשקל הוא בהחלטה צלולה וקלה להבנה. אני עכשיו צריכה הדרכת הורים, אני צריכה טיפול אישי, אני צריכה כל מה שאני צריכה. אם אנחנו עכשיו מדברות על הדרכת הורים, צריכה לבדוק באמת עם בן זוגך שזאת הדרך, זה הכיוון שאתם הולכים. לפני שבכלל מדברת עם איזושהי יועצת, צריכה להיות שלמה עם זה שכרגע את צריכה הדרכת הורים. דבר שני, תבדקי ניסיון בחינוך, בטיפול, בגידול ילדים, יש המון מדריכות הורים בשוק. לא כולן יש להן ניסיון בשלושת הדברים שאני אמרתי. הן החליטו יום בהיר אחד שהן רוצות להיות מדריכות הורים, יכול להיות שיש להן את זה, אני לא אומרת, אבל אין תחליף לתכלס. אין תחליף למישהי שעבדה בחינוך, שעבדה בטיפול, שמגדלת את הילדים שלה. אין לזה תחליף. התיאוריה היא יפה וזה בסדר ונחמד, אבל אין תחליף לתכלס לעבודה בשטח. דבר נוסף, תתחילי לצרוך תכנים של המדריכה או המאמנת שאת רוצה לגבש החלטה לגביה. אז את לא בטוחה, תחי לך 2-3 מדריכות, צריכי את התכנים שלהם, תראי מה היא נותנת לה. תתחילי לראות שאת מתחברת לסגנון, זאת אומרת, מי את, מי האמא שהיית רוצה להיות, והאם את מתחברת לגישה שאותה מדריכה מציעה. אוקיי? ואז את כבר יכולה להתחיל לעקוב אחריה ואחרי אנשים שנראים לך כמו הפתרון לאתגר של המשפחה שלך. אוקיי? כדי שתגיעי להחלטה עם רמת ביטחון גבוהה יותר. עכשיו ברגע שמצאת מישהו, תצמדי אליו. מצאת 2-3 מדריכות, תצמדי, תורידי למדריכה אחת. לא להתחיל להתפזר ל30,000 מקומות, כי יש בערך 30,000 מדריכות הורים. ודבר נוסף, פשוט קחו החלטה. את ובן זוגך שבו וקחו החלטה. זה קצת מצחיק, אבל פשוט צריך לעשות את זה. אי אפשר להתעכב על מה יכול להיות אם, מה יכול להיות אם, כי אנחנו אף פעם לא נדע מה יכול להיות. יכול להיות שתצליחו מעבר לציפיות שלכם, יכול להיות שלא, וזה בסדר. אבל לקחת החלטה אקטיבית. אל תחפשו 100% ודאות, בסדר? אי אפשר להגיע ל100% ודאות. תשאפו ל90% ומשם תפעלו. בסדר? כמו שאמרתי, יש הבדל בין תנועה לפעולה. מה הכוונה? כשאנחנו בתנועה, אנחנו מתחילים לראות תוכן ומתחילים לצרוך תוכן ממדריכות הורים, מסתכלים, קוראים, אתם בתנועה. אבל אתם לא בפעולה. מה הפעולה? הפעולה היא, זה משהו שאני עומדת ליישם בשטח. זה לקחת מדריכת הורים ולקבל החלטה שזה מה שאני צריכה עכשיו. תנועה נותנת לנו תחושה של פעולה. כי אנחנו קוראים, אנחנו בודקים, אבל בתכלס בפועל אנחנו לא עושים שום דבר. ברגע שיש פעולה, שם השינוי מתחיל. תשימו לב אם אתן בתנועה או שאתן פועלות. קבלת החלטות זה כמו שריר, הוא מתחזק עם הזמן, וכמות החזרות, אוקיי? תמיד להשתדל לקחת החלטות ולא לברוח. לברוח זה החלק הקל. לבקש שמישהו אחר יחליט עבורנו. קצת כמו עם הילדים, תראו את זה שהילדים שלכם מתלבטים איזה ממתק בא להם, אז הם אומרים, אמא תחליטי לי, קשה לי להחליט, יפה לכם? אבל אנחנו רוצים ללמד אותם שלפעמים בזמן התלבטות צריך לקבל החלטה, לא לברוח. ודבר נוסף, לא כל החלטה צריכה להיות כל כך בכובד ראש. אוקיי? תשימו לב לאפקט, שימו לב לגודל האפקט שיש להחלטה עליכם.
אוקיי? אם זה ממש מעמסה, זה וואו, זה too much, אז לא. אבל אם זה משהו שאמור לשנות לכם את החיים, שאמור לתת לכם ביטחון, ולתת לכם סמכות, ולתת לכם גבולות, ולחזק את התא המשפחתי שלכם, אז אולי ההחלטה היא לא כזאת קשה. אולי יש דרכים שבהם אפשר לקחת את ההחלטה הזאת בצורה שהיא קצת קלה יותר, כי בסופו של דבר אתם בדרך לשינוי. עכשיו מה שאני הולכת לעשות זה לדבר על כמה שיטות ליווי אפקטיביות שקיימות כרגע בשוק. אני אדבר על שלושתם, חסרונות והיתרונות של כל אחת מהשיטות האלה, ואתם תבחרו מה מתאים לכם. השיטה הראשונה היא טיפול רגשי לילד. מה היתרונות? אחד, הילד מקבל מקום כמו חוג שכיף להגיע אליו, הוא מתחבר למטפלת, אם זה רכיבה טיפולית, מתחבר לסוס, מקבל כלים. יש יתרונות. מה החסרונות? אחד, בדרך כלל הטיפולים האלה הם פעם בשבוע. זה לא מספיק. הרבה מהטיפולים האלה אין תקשורת עם ההורים. ומה שקורה זה שהילד לא יכול ליישם את מה שהוא עשה בטיפול בשטח או בבית. ואז הוא מצליח לעבוד על הדברים האלה בטיפול, מה שקורה אחרי הטיפול לא רלוונטי. אוקיי? אז למי זה מתאים הטיפול רגשי לילד? טיפול רגשי לילד הוא חלק ממעטפת מלאה, לא רק טיפול, אלא גם הדרכת הורים, גם התייעצות עם גורמי מקצוע נוספים. אוקיי? טיפול רגשי זה עבור ילדים שהם באמת עם הפניות, עם קשיים, עם אבחונים, עם תהליכים שדורשים טיפול רגשי מעמיק. שימו לב, טיפול רגשי זה לא חוג. זה אומר שיש פה מערכת שלמה של מעטפת עבור הילד שלנו. שיטה שנייה שקיימת בשוק, שהיא שיטה נחמדה מאוד, זה טיפול דיאדי. טיפול דיאדי זה זמן של הורה וילד ביחד, סביב איזשהו תחום, זה יכול להיות אומנות, זה יכול להיות מים, שחייה, כל מיני דברים שהם בשיתוף או שמה שהמטפלת בוחרת להביא. יש שם זמן שיח משותף, יש שם זמן לעבודה משותפת, שזה נחמד. מה החסרונות? בדרך כלל זה רק הורה אחד, אוקיי? אז יבוא הורה פעם אחת, זה יבוא הורה פעם שנייה, זה קצת מוציא מאיזון. אוקיי? לא תמיד הדברים יצופו בטיפול כמו שאנחנו רוצים, אנחנו לא נגיד כל מה שקורה עם הילד בטיפול כדי לא להביך אותו, או כי אנחנו צריכים לשמור על הכבוד שלו, אנחנו מעריכים אותו, יש דברים שאנחנו לא יכולים להגיד מולו, אוקיי? אז לא תמיד יצופו, לא תמיד הוא ישתף פעולה, יש ביישנות, סגירות, כל דבר כזה שיכול קצת לעכב את הטיפול. למי זה כן יכול להתאים? אם יש קשיים משמעותיים בתקשורת בין אחד ההורים ואחד הילדים, משהו שהוא לא בהכרח התא המשפחתי, וגם זמינות להיות עקביים גם של ההורה וגם של הילד, יש שיתוף פעולה גם של ההורה וגם של הילד, אז לכו על זה. והשיטה השלישית, הדרכת הורים. היופי בהדרכת הורים זה שזה עונה לכם על כל הדברים שקורים לכם ביום יום. אתם נותנים לילדים שלכם כלים ליום יום. אתם מקבלים מעטפת על כל האתגרים שעולים בפניכם. זה מחזק את התא המשפחתי ואת הקשר עם הילדים ועם בני הזוג. אתם מבינים את הצרכים של המשפחה שלכם, אתם יודעים מה הם צריכים. יש ממש מיפוי כל כך רחב של כל מה שכרגע יש בבית, ויעדים, מטרות, לאן אנחנו רוצים להגיע, מה קורה עכשיו, מה הולך להיות במסע הזה, אוקיי? החסרונות, מדריכת ההורים בדרך כלל לא מכירה את הילדים, אין היכרות אישית עם הילדים, לפעמים זה יכול להיות חסרון. בתור מטפלת, שגם מטפלת ברכיבה טיפולית, אני יכולה להגיד שלפעמים מהילדים יוצאים דברים מסוימים, ומההורים יוצאים דברים אחרים. מצד שני, בהדרכת הורים, ההורים רוצים להעצים את הילדים שלהם. אתם צריכים לבוא
באמת עם איזושהי שקיפות בנוגע לילדים. והחיסרון הוא שזה לא מיידי, הפידבק הוא לא כאן ועכשיו, זה דורש עקביות, רצינות והתמדה, דורש זמן, דורש להיות מחויבים לתהליך, דורש להגיע שבוע אחר שבוע אחר שבוע למפגשים. למי זה מתאים? לאמהות ולהורים שרוצים שינוי בבית וביום יום, רוצים לדעת להעניק גבולות לילדים שלהם, רוצים סמכות הורית, רוצים לחזק את הקשר, רוצים שהילדים ירגישו בנוח לבוא ולשתף. כשיש פערים בין מה שאמא חושבת שנכון למה שאבא חושב שנכון, זה בדיוק הזמן לגשר על זה כדי שלא תריבו מול הילדים, שלא תלכו לישון כועסים. זה פשוט משנה הכל. אז מה הסוד להחזרת הניצוץ שעושה שינוי? מה הסוד להצלחה בעצם? בכל תהליך שבחרת לעשות, אתם חייבים להיות all in ולהיות מחויבים להצלחה. הרבה פעמים אם תשימו לב, אני כותבת אתם ואת ואתם ואת, כי אני רוצה שגם אבא יהיה נוכח. גם אם את תבואי להדרכות הורים, אבא חייב להיות חלק מתהליך קבלת ההחלטה. חייב להיות חלק מהתהליך שעומד לקרות בבית. הוא צריך שאת תבואי עם הדברים שעשינו בהדרכה, ולהגיד לו, הנה זה מה שסיכמנו, והוא אומר וואלה אני איתה, או לבוא בעצמו ולקחת חלק בהדרכות הורים. אוקיי, אז כל התהליך שבחרתם לעשות אתם חייבים להיות all in. המוטיבציה והרצון לשינוי הם רק חלק בתהליך. מה שמביא לתוצאה היכולת שלך לקבל החלטה ולנקוט בפעולה. אוקיי, מוטיבציה ורצון לשינוי זה חלק מהתנועה, אני בתנועה קדימה, אני רוצה להתקדם. הפעולה היא קבלת ההחלטה. קבלת החלטות תעשה לך סדר בכל הקשור לקבלת מנהיגות ביתית וליהנות מהדרך ההורית שלך. ברגע שקיבלת החלטה, טיפול רגשי, טיפול דיאני, הדרכת הורים, זה יעשה לך סדר. את כבר לוקחת מושכות לידיים, את כבר מקבלת מנהיגות בבית, את כבר מתחילה מחדש ליהנות מהדרך ההורית שלך. הגישה שלי מדברת על לקחת את המושכות בידיים, זה מגיע מעולם הרכיבה על סוסים, וזה לא ממקום של שליטה, זה ממקום של הנהגה. סוסים לא חייבים את המושכות, המושכות זה משהו מנטלי, זה היכולת שלנו להנהיג. אוקיי? אז מה אני נותנת בליווי שלי? אחד, היכולת לדעת להנהיג את הבית, לקחת את השליטה על ניהול הספינה הזאת, אני לוקחת את השליטה בניהול. תעזור לכם להתמודד עם כל סוגי האתגרים שיעמדו בפניכם בדרך ההורית שלכם. אתם מקבלים אתגרים לא רק לכאן ועכשיו, אלא שנים קדימה. סיבה שנייה, אנחנו מבינים שהורות היא אתגר. תמיד יש עליות וירידות, ירידות לצורך עלייה, אבל היא יכולה להיות דרך מהנה ומשמעותית. יש לנו את היכולת לעצב את האופי של הילדים שלנו כדי שיהיו מבוגרים אחראים ובעלי השפעה. אנחנו ממש מגדלים את דור העתיד. וכל כך קשה לשכוח ביום יום מהדבר הזה, כי אנחנו לפעמים מרגישים שאנחנו מתעסקים בשטויות. אבל מה שעבורנו הוא מרגיש קטן ואולי קצת קצת ערך, עבור הילדים שלנו הוא עולם שלם. יכולת לקבל החלטות, יכולת לדחות סיפוקים, יכולת לבסט ולנהל את הרגשות שלנו, היכולת לעמוד על שלנו, היכולת להישאר סקרנים ולהישאר דעתנים, אבל עדיין לכבד את האחר. ההורות היא הכל ביחד, ובלקיחת המושכות הזאת בידיים אנחנו עומדים גם ליהנות מהדרך. אז כדי להשיג משפחה מאוחדת שיודעת להתגבר על מכשולים, והופכת להיות עוגן חשוב בחיי הילדים שלהם, בחיי הילדים הכוונה היא התא המשפחתי הופך להיות המקום הכי בטוח עבור הילדים, עושים את זה דרך תקשורת בריאה, דרך כלים פרקטיים לילדים להתמודדות במצבי אתגר, והבנה של הצרכים ההוריים, אוקיי? מה אנחנו צריכים ההורים כדי להצליח, מה הילדים שלנו צריכים כדי להצליח בגיל הרך, בגיל ההתבגרות, בבין לבין. כל שלב יש לו את הצורך ההורי שלו וצרכים של הילדים, בכל שלב
בנוי על תקשורת בריאה ועל כלים פרקטיים לילדים שלנו. בואו נדבר רגע על הטעויות הקלאסיות, אוקיי? מה את עושה עוד הרבה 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 לפני שהגעת להדרכת הורים? אחד, את מתייעצת עם האנשים הלא נכונים. את בעלך במילואים ואת מתייעצת עם מישהי שבעלה לא במילואים. היא לא במקום שלך, היא לא יודעת מה. יש לך ילד בגיל ההתבגרות ואת מתייעצת עם אימא שיש לה ילדים בגיל הרך. זה לא אותו דבר, אוקיי? טעות השנייה מתפזרת להמון כיוונים. את לא סגורה על הדרך ההורית שלך. את בודקת פה, ואת בודקת פה, ואת בודקת פה, ואת בודקת פה, וזה דווקא מבלבל אותך יותר. זה מוציא אותך מהאינסטינקט הטבעי, שאת יודעת מה נכון. את יודעת מה, את מכירה את הילדים שלך הכי טוב. ואת יודעת מה נכון. לא להתפזר ליותר מדי כיוונים. טעות השלישית, חושבת שהזמן יעשה את שלו והאתגר ייפתר לבד. הוא יגדל והוא יצא מזה, אוקיי? זה לא נכון, זה לא תמיד נכון. אנחנו בסופו של דבר רוצים להקנות לילדים שלנו כלים שכשהם יתמודדו מול מצבים מסוימים הם כבר יהיה להם בשלוף את היכולת להתמודד עם זה. אם אנחנו נחשוב שהם אמורים לפתור אתגרים לבד בלי שנלמד אותם, אז זו טעות. וכמו שאמרתי, מחליטה שלא להחליט, להישאר במקום ולא להתקדם. אז איך לבחור את ההדרכה שלך, או לצורך העניין גם את ההדרכה שלי. אז אם את מרגישה שרוב הנטל נמצא על הכתפיים שלך, הילדים נפתח ברוב אחר הצהריים, מרגישה שהתיאום בינך לבין בן זוגך יכול להיות טוב יותר, או שיש פערים בגישות החינוכיות, ואתם נתקעים בקשיים של סמכות הורית, גבולות, התקפי זעם, חוסר שיתוף פעולה, ויכוחים, צעקות, אז הליווי שלי נותן מעטפת ייחודית ומלאה כדי שתרגישי בשינוי תוך זמן קצר. אנחנו עובדים ממש על כל הדברים האלה בהתאם לבית שלך. מה שמתאים בבית אחד לא בהכרח מתאים בבית אחר. סמכות הורית יש לה מגוון צורות, גבולות יש להם מגוון צורות. הגבול שיהיה בבית שלי לא יהיה בגבול, לא יהיה אותו גבול שיש בבית אחר. איך שהתקף זעם נראה אצלי, לא, ייראה באותו אופן בבית אחר. אין כאן תסריט. אנחנו מתאימים את הכלים לפי הבית. הליווי שלי נותן מעטפת ייחודית ומלאה כדי שתרגישו בשינוי תוך זמן קצר. אוקיי? אני לא עכשיו אומרת בואו נלך שנה ועוד שנה תרגישו בשינוי. ברגע שאתם בוחרים לקבל החלטה ואתם עושים פעולה אקטיבית, אחריות שלי לעזור לכם להרגיש בשינוי כבר תוך כמה שבועות. כי ברגע שאנחנו לוקחים את המושכות לידיים, הפידבק הוא באמת באמת, אני לא רוצה להגיד מיידי, כי יש דרך לעבור, אבל בשינוי שהוא תוך כמה שבועות, חודש, חודשיים, 3 חודשים, כבר רואים שינוי. אז שוב פעם, מה לא לעשות? לא להתייעץ עם כל מיני אנשים לא מקצועיים, לא לשאול את דוקטור גוגל, לא להתפזר לכל מיני גישות עד כדי בלבול בדרך ההורית שלו. לא להיות מוצפת ממידע שכל הזמן אומר מה כן ומה לא, וכמובן לא להישאר בחוסר קבלת ההחלטה. אז עכשיו אני אשתף קצת מה התהליך והפתרון האישי שלי כשאני צריכה לקבל החלטה כזאת. אז צעד ראשון, אני מבינה מי המדריכה, קוראת עליה על הניסיון שלה ואת התוכן שלה, בודקת בכלל אם אני מתחברת לגישה. צעד שני, אני מנסה טיפ או שניים מהתכנים של אותה מדריכה, כדי לראות שיש היגיון בדברים. גם לראות שיש היגיון וזה גם מכניס אותי לתהליך של שינוי. אני אקטיבית, אני מתחילה לעשות משהו. אני כבר לא רק בתנועה, אני כבר מתחילה ליישם. בצד השלישי, יצירת קשר, לבקש שיחת ייעוץ, לבקש הכוונה, לראות מה הכיוון. בצד הרביעי, בודקת את סוג המעטפת שאני מקבלת. אני אישית אוהבת שהולכים איתי יד ביד. יש כל מיני החלטות כאלה בדיוק שאני קיבלתי שהם לא קשורים להדרכת הורים, ותמיד תמיד תמיד
העדפתי ללכת את אלה שנותנים לי את המעטפת הכי טובה שאפשר, מי שהולך איתי יד ביד, מי שנותן לי דברים בין לבין, מי שנותן לי עוד ערך, מי שנותן יותר ממה שקיים בשוק. בצד החמישי מקבלת החלטה. ההחלטה או שכן, ההחלטה או שלא, אבל החלטה אקטיבית. אם יש לך שאלות בנוגע לקבלת החלטות ואת צריכה עזרה בלהבין מה הדבר הכי נכון עבורך, מוזמנת לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, במספר שיש כאן או במסנג'ר. שיהיה המון בהצלחה.